Es de pandas, ¿eh? Es de pandas. Con la favor ya. Con la cabor. La atleta, ¿sabes de una de la mala? Metito vulga aquí, lo vi. Entonces, lo he hecho con mi tele. Me he saltado un pasut. אני דקה חוזר. טוב, יא. טוב, חבר'ה, אנחנו... אופה, סטיין נכנס. מי לא פה? רנק נמוך מדי. לא, צריך להזמין עוד אנשים. מי רוצה להצטרף היום לסיס, חברים? לא, צריך להזמין עוד אנשים. מי יצטרף אלינו? מי רוצה להצטרף היום לסיס, חברים? איזה רנק תחת. תביא איזה מישהו, תביא, אתה, בוא נביא את מה זה. תביא אנשים. את מי? לא משנה מי, תביא. כן, עדיין אני מזמין כל מיני. אף אחד מהצופים לא רוצה לבוא? זהו, מי שרוצה לבוא, מי שרוצה שירשום פה, שיבוא לדיסקורד, נראה שאתה נרגע, נרדם לכם בשידור, זה מצחיק. אה, אורל, בוא תשחק, אתה יש לך גם קונטר, שכחתי, זה לא באטל, בוא, תצטרף אחי, בוא. איזה ניסים ו... הוא לא נורא, אחי, בוא. אה, אורל. הם רוצים קומפלוסט, אתה מבין? בוא. כן, אני בוא, אני פותח את הקומפלוסט. יש דבר כזה שאתה יכול לכתוב לכולם בבת אחת. כן, בוא. אין, איך עושים את זה? זה שעכשיו שלח לי בקשה עם עלי. אני לא מאשר אותך כי אתה הספמת אותי. לאחד המשחקים, תפסת היום לא טוב, אתה גם בבן בדיסקורד ואתה גם אצלי בבן בבלוק, אז אני לא מאשר. מי בבן בדיסקורד? איך הוא לא? אני זוכר. יאללה אורל, בוא תיכנס, רק אתה חסר. מי זה הסילבר שלוש? אני הזמנתי אותו? אני. אתה מי הוא? זה קוקי? לא, אנחנו צחקים, יאללה בואו נצחק. מי זה אורן? אה, סורי, אני בבן, אופס. אתה בבן? תשמע אחי, אתה נכון. לא, למה הוא יצא בלה? לא, אנחנו צחקים, יאללה בואו נצחק. סם, וואו. אה, סורי, אני בבן, אופס. סילבר אחד, אני לא רוצה לגמרי. זה מדי. לא, למה הוא יצא בלה? אני ארוג שם אלף, אני אקבל פי בן. פרמננט בן. אני אקבל ב... אמן, מישהו מהצופים, אף אחד לא רוצה לבוא איתנו, לסגור לנו את הפינה, חבר'ה. מה, ניכנס לסופרים, הם לא יסכים, טוב, בוא נראה. אה, בדיוק שנכנס מישהו! בדיוק יצאת מי שנכנס. אני נכנס, אה! היי, מה זה השלב? יאללה, טוב, לא מתחיל, נו, אנשים חכים לך, נו, כמה אפשר? שקרן גבוה, שקרן. מי הלידר? דווקא הוא הלידר? יאללה, טוב, לא מתחיל, נו. סמוק, מה אמרת? מי הזמין אותו? גו. חכה, סע, לא אפשר. לא סמוק. אני עומד להשתגע חבר'ה, אני עד שאני משחק קונטר, אלף אמורים להסתער פה. סם מגלה, צריך להיכנס פה חזר על הזאף הזה. יופי, הם התחילו ממש להם זונה. עד שאני משחק קונטר, אלף אמורים להסתער בלייב. אברים, הזה שהוא מקלל, הורידו לו סאב ולייק, סתם. שלום, יש כאן מישהו? חברים, על זה שהוא כלל... בופי! אני את הבטוחה, קקה!
SD. נו מה נו יאללה מתחילים? לאן הלכת? לא פה מזמינים אותי, לא צריך לבריב טובות. מה, מה השארתם אותי לבד? אתה משחק את הפול. הוא הזמין אותי לחדר פאקינג כשאתה היית בו. מה הוא בא להסתלבט על האמא שלו זונה? טוב, אני יכול להזמין הרבה אנשים. כשאני אספים לו את החיים, אני אספים לו. מה שומעים את זה? אתה מספים לי או לא? אל תראי מישהו יענה לי. חבד את המיקרופון, חבד את המיקרופון, זה עושה לי מלאגים. במשחקים. יש לך מחשב פח, אחי, זרוק אותו לזה, ואפילו אל תשדרג אותו. ובאת אותו החוצה, פלט. אופק, איפה אתה? אתה פה? אופק, אין לך מישהו להביא. ירין, תביא מישהו. בוא'נה, אני אכנס לשרת, אני מביא 1,000 איש. מה, אני דפוק פה, שם, עם, עם. בוא ניכנס לאיזה שרת. איזה שרת? איזה שרת ירין בא לך, אחי? לא יודע, אבל אני עוד פעם מבינתי לחדר, באמא שלי, שאין בו אנשים וזה רק אני והוא מקבל ממני מכות. גם אני... כן, זונה, זו אותה מנה ש... יא בן זונה, רוצה עכשיו. אורל, בוא, בוא גם, אורל. לאן? לבית מלון. לאן? לקונטר, לאן? לאן? הוא שואל לאן? בואו נעשה שניכם עליי. זה רגע, זה אבי גיי, זה לא טוב. טי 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 בלייב חברים. יו, ראית? טי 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 בלייב, אני שובר אותה. ירי, ראית? מה? לנוקס יש קרם ביט פייד. מי זה נוקס? נאוקס. מי זה? ילד בן 10, תחום. עד שהוא יפסיד את זה. אתם הולכים לראות RDMים בלייב חברים, RDMים של דיקילר בלייב, לא סתם איך קוראים לי פה צ'יטר. אני יש שם שהחוקים פה מפגרים. אני גם אתן לכם גוסטינג בלייב, אתם יכולים לראות מי האחרית או לתת אותו לחברים שלכם. לבוא לפחק איתנו. אוי, זה מצחיק. זה הולך להיות מצחיק. איזה צ'טשטינה. עלק, אנשים מחכים לך, סטייל, כנראה. יש פה אביבר, תכף כמה נקרנות ובאים בשם כך. בר שונא אותי, בר מתנדל. מה אתה מעביר אותי? בלייב שלך. מה, בלייב? באמת? אז הוא מתבייס, כי אני אומר לו את האמת, אחי. סקאוט! איזה ברכה, אחי, אתה חייב לי לדולר. רגע, זה ג'יקסו? לצערי. יש לי ברכה בזה. תמוד. יאללה, ביי, ביי. מה קורה? תגידו שלום, אתם בלייב. אוי, אוי. שכל אחר, שכל הרביעים, אם אי פעם פגעתי, שהכל אל... טוב, לבטחים. לבדוק את הגופה אני לא אוהב אותך, אתה יודע מה? תראה איזה גבר. לבדוק את הגופה. שתצליח, אמן. אוהב אותך, אחי אוהב. שלחתי את זה ל-30 אנשים. אמן. איך אתה אבל? אתה מלך? חשבת, שלחתי לך איזה פרטי, או אין לי... הלו, יש לי 30 אנשים. אה? נעול, לא נורא, תשמח לך להגיד לי.
יעקב. מה, יא בן זונה, למה אתה שואל? כן, מי, אתה תקבל ממני מכות, אתה מניאק. עוד פעם אני לא חושב, אני רגיל לריצה. רגע, ג'קילר, מה עם... מה אתם צועקים? בשנייה על הפליצה את הדלת, מה אתם עושים כולכם פה רעש? גודביי, מי פרנדס. פאק, איזה זמן. מי תרם? מה סכום? מי נתן? לא נורא, פעם הבא. זה לא טוב, אבל שאלה... מה זה? זה RDM. RDM מסריע. האח שלי היקר. שם זה לא עובד. אתה שואל אותי למה? אני בניתי את המשחק? למה? אבל מה אתה מביא איכות פארה? מה אתה דפוק? סייל, אורל, אתם שומעים אותו טוב? כן. מעולה. זין, בית קיבלת. מעולה, אתה לא מבין, אחי. יש למוח, אחי. מה, שומעים אותי? אה, גם גיימר פתחה טי-טי-טי. איזה גיימר? אה, גיימר זיזרל! אבל אין להם שחקנים שם. למה לא עובד פאק? אני לא עובד. למה לא עובד? כי זה משחק בבנייה. אתה יודע למה מצריך? כי הם עברו את הרמות מיור גם מהשם. מישהו פה עובד בלי כלום. יאללה, אני הולך לצ'יינג'ינג, אז מי רוצה? אני בטיטי, אחי, קין. יש מצב להעביר את אור? קין. יאללה, סופים טיפה אצלי כל פעם אני מתקשיב. מה? כלום, כלום. לכל הצופים שצופים עכשיו בלייב, שתדעו לכם שיקיר לא שומר שבת. יקיר לא שומר שבת. לא שומר שבת. הנה, היום היה שבת, הוא לא שמר. אנסאב, אנסאב. הוא אוכל שרים בידאו חמישי. האמת, אחי, לא סתם שאני שומר קשות, אני שומר בשר חלב. יואו, איזה גבר! גם, אני והכל יכול לעשות מה שטוב לו. קיצר, למי נתפוך לך פורדים? אדמי, למה אתה לא מתייחס לארדים שרשמתי? אין אדמין, אז אם זה אפשר לעשות את זה בלאפה, כי אין בעיות, אח שלי. כן, אין אדמין, באמת? בלייב! מה הוא לא יוצא? איזה חנוע. איזה פיצוץ אני דופק בהם? שיפרוץ כמו גבר. אה, זה סטייל? זה אתה סטייל, זה טקסטים? סטייל. בוא, אני אין לי שם. רגע, בוא ניתן בהם ארגיים. בוא ניתן, טוב! לא, איזה לאקי! איזה טריילר, נבו. לא מותר לי, אני עם הדיטקטיב, מה אתה יורה עליי? מה אתה יורה? אני פה עם הדיטקטיב. מאחוריך! מה, יילי צילת עליו אותך, דפוק! אתה יכול לתת לו... זה! יהיה לך פה אפשרויות. אין לי אפשרויות. יהיה לך, ארון דבר, תראה. יקיר. אח שלי היקר. שלח לי איי-פי. תרשום משהו? אני לא יכול. אני הרגתי את הייטר כי הוא ירד בי, מה? מי זה היה בן זמן שירד בי? מי היה לו את הביצים? ככה בלעב יקבל את האצ'ות הפרצוף. מה? אבא. ירין, אתה עדיין בפואבלו אספניול? אני לא שומע, בוא, אם אתה רוצה לבוא, תבוא לדיסקו, רק שם אני אשמע אותך, אחי. עברתי לגור בתחלה, אתה יודע? וואו! ירין. נותן משהו ארדין, זה נרשם להם ברקוד, אחי. למה אתה? אמיל, כוסם מכה, אני מנמיך אותך לאפס אחוז. לא צריך. לאפס אחוז, כוסם מכה. ירין. זהו, אתם לא שומעים אותו יותר. ירין! מה כוסם אמק?
אני שומע שתי אנשים ביחד, גם את השרת וגם אותך, אתה לא מבין שאני לא יכול לשמוע שתיים? יאי, אתה יודע שעברתי לגור בין אחלה? לא עובד, בוא נאמר לי אם פה מסריחים. תקשיבו, עושים טים, תקשיבו. רק מזיינים אותם בעדים. זיין ביי. ריקו! דפק שלא יצא את הקייזיה. יאקו! זה לא אני, מה אתה רוצה? תוסרה ברמבה, כשעמוד. וסן, מה אתה צריך שזה היה לי? סן, אתה רואה שאני אינוסט? לא, לא הייתי, לא רוצה לפתור לך, מה אתה... מה, על מה ארדים? ירית בי! יקי, שלח אותי! אה, זה לא אתה ירית בי? אוי, סליחה. אמיל, מה שאני אוהבים? חניות, עצוב. אחי, לא עובד למשחק, נפקעתי. סליחה, אורד. מחשב בשקר. הלו, יקי. אל תציקו ליקר, נתקל לו המחשב. אני יורד סתם, אני תקוע, אופי. אה, אני עובר את הפלאג. הוא קיבל פלאג. אורן. תסבירו לי למה כל מיני החלטה הזאת נהיה בדירוג. ככל שעוד מישהו נכנס ככה להכל ולא... יקר, מתחילים קום. שלא יפתחו עליך תלונה בפורום החנונים, רק אל תעשה ארדים. רק לא זה. רק שלא יתלוננו עליך בפורום, אחי, למה אחרי זה מתחיל הבלאגן. איזה בלאגן, אחי. וראיתם איזה מומנט. זהו פחד ממני, אני יודע שאם אני אהיה בשרת, הוא יקבל ממני ה-OBS. איפה ה-OBS שלך? זה... אימא שלו, זונה, יאללה, יש קומפו לו. יש שמעתם על הליצנים? לא. אם היינו נכנס, אורל תיכנס וג'יקסו. רגע, אני מביא חבר. ג'יקסו, עוד היום. ג'יקסו, אורל, תכנס. יאללה, אני גם בלייב. יאללה, גם אורל בלייב. כן, רק עכשיו פלטת? זה לא דומה לפאבג'י. איך לא יבדל? אני חולמת. יאללה גבר! מה שנכון נכון! עוד היום? אורל תענה בשיחת וידאו. אין בשיחת וידאו. בוואטסאפ? קשר אליי בוואטסאפ. קשר. פופולריים אתם וואטסאפ, אה? תקל כמה...
תקשיב, מה אתה מחפש? מה זה עוזר? אני אשם מולך. נו. לפני 11 דקות, זהו. לא, לא זה. היום באחת וחצי אותו, לא יודע שיש. יאללה חבר'ה, תתחיל, נו, אז אני מקשיב. תעיף עכשיו, עכשיו יש יותר מדי. עכשיו נזכרים לבוא. הדואר שלי הגיע לי דואר לחיפה, גם. איפה לחיפה? מסגרות בן גוריון. לא, אתה תגיד להם שתקנו את עצמם. אני לא יודעת מה אני מה את קונה לדואר. לא, את קונה לדואר. זה הכל. ואני לא סיימתי. אם אני רוצה לטוס לאלה, אני אומרים שאני רוצה לסדר. זה כאילו, אם יוצא דאסט, אני לא, אתה מביא לי $100. בין מתי למתי? מי זה נוס? מי זה קן קיס? Let's roll. מתי? יו, ראיתי אבל כוסה מה אבא יאללה חברים אחי מלא מה אתה מלא לי בו? שיהיו בהם מקום ראשון מקום שני אתם מה שקרה הם מסכים יאקיר, אתה צריך כדורים לאיקי? יאקיר, יש פה מלא. בוא, בוא נעשה לו. איפה? הנה, הנה, 8X, 8X, זוז, זוז, זוז. אהו, פחי, מה אני צריך? יש לי אהו ו-8X. אנשים פאקינג אומרים, מה כדור זה? כמה צפיות יש לך? אני אגיד לך כמה טוב. אה, רוני איתנו, רבותיי, גם במשחק. איזה נורס. וואו, יש לי לאגים. אחד בנוק, אחד בנוק. יאללה יקיר, אנחנו נגד סקוואט של 5. איזה פיזי למון סקוויזי. 80 נגד ש... יאללה, התחלנו. תנו לי להיכנס ראשון, אני אכניס פלאש. אבל אל תעצרו, אל תהיו נקבות. הירוק בכלל איתנו בדיסקורד? לא. זה הירוק, אחי, כנס הפרופיל שלי, תפתח את הדיסקורד, תקח את הלינק וכנס את הדיסקורד. יקיר, להכניס אותך, אני מכניס אותך בפלאש, יקיר. לא. אה? לא. שמתי פלאש, כמובן אני מכניס את עצמי בפלאש. ביג בוקס. אחד בדלת באמת איזה מוצרח אני אחד קרוב דלת ואחד פורץ דלת אחד פורץ מיד אחד חלון מה לא הקמת? שתיים דלת איי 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 אני נראה לי לך אחד בטלוויזיה יקיר שקט בגלל איזה אני חדש ב... סם ארמה קארס, אתם מצאים אותי מריקוד, לא שיחקתי שנים! כן רואה אני
הוא לא צריך חודש. אחי, הקטן לכם שמעצבנים כי... תביאו לי לזכור, אל תקנו כלום, תביאו לזכור. תביאו לזכור, תביאו לזכור. שאני שלא משתם, זה לא בסדר שם. תביאו לזכור, תביאו לזכור. לא, אור יותר טוב ממני. אני אשבור להם את הפנים. נראה לי הם פורצים את הלון. רק שיבואו, אחי. לא טוב שאנחנו פה בטיספה. מה אתה עושה, סטיין? אני עושה טודובו. טוב, אורל. כן, אחי, זה לא יצ'ו, שתיים בלון. אחד... אחד פורץ תמיד, כחול. תשתיק פחות. בסיטי אז. תשתיק! תתמין ללונג, תתמין ללונג, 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 ללונג. אבל תגיד, אתה לא שומע כלום. אני הולך לעשות לובי צנועים ומעצבנים אוכפנים. זה ארוך. איפה? אחד היה טיספאון, אחד. פאק לא לונג איזה פלאש, מי זה רק את הפלאש? סממק, תפסיקו איזה פלאשים. נו, אל תיתנו בלוקים אחד לשני אבל. אין זונה, צדים עם טרוף. קנצו כבר עליו! או, נו, תסמק. טוב, תראה, אני רואה הרמות תחת לגיל. אני לא אשחק עם זה, אני מה זה עכשיו משחק? תסמק, הוריד אותי, אחד בסייד. אני מנמיך את הדיסק. גם אני עצמי, זה נראה לי. שתיים בנוק? וואו. עוד אחד בסייד. הייתי חייב להרוג אותו, אה? מה ניקו ואני אשיג ארוך? לא, מה יש? אני לא דיגל. אבל אם אתם פורצים תפרצו אל תעמדו ככה ותסתכלו עליהם. יאללה, פרצו. יאללה, זיין לי את ה-HP. אמא של הדיגל. נראה לי פורצים אתכם מיד מאחורה. שחד תסתכל בקשה. אני לא הייתי פה. קח את זה. אתה תביא את זה. אין לי מה לעשות. תוריד אותה פיילים כבר. פיילים צריך הוואפ, אני שובר אותה. אחד בא אליך דגלו, הוא בפיט. עם M4S. נבמד זה במצב.
אתה יודע אם מרח החם הוא לוקח או יורך יורך גלם? וואי, 64 תיק זה, מה זה מגיל? תודה רבה על הבלוק. נו באמת. זה ארום מלואוור. רגע, אתם רוצים, מה עושים? הם יודעים שאנחנו פה. סגול, אתה עובר, תעמוד פה, תעבור. עם שעות העיריות, ואז אני אפיק. אני יכול להפליש. מה עושים? אין לנו הרבה זמן. וואי, 40 שניות. מת. תעלה, תעצו. פלש, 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 דלת. חלון מטומטם. רגע, תסתכלו, שתי האלים, מקום אחרון. אני חזק היום עם ניגל, אבל אני הולך ומורדים את הראש. אני פורץ לא, אוקיי, יאללה. אני מכוון לגוף, אני כבר... אחד ביט, שתיים בבי. אתה עושה ביט? תגיד לו ששתיים בבי, שתיים בבי. המיקרופון לא עובד לי בסיס, כי לא עובד לי המיק, שלא יזכו. אני שואל שואל לא לה כבן של זונה שרמודה. זה עמק, הורדתי לו 37 ורק הראש לא ראו אותו, רק את הראש ראו. אחד במיד, אחד בסייד, סליחה. סייד, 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 עם הווה. סייט איפה, אה? פלאש. מה הולכים? בי, איי. אין לי מיק, תהי. לכו לבי, לכו לבי, השיטר ב-A. נו, מה הוא רוצה לעשות? מה הוא רוצה לעשות? שאל אותו. הוא הולך לבי. לא, דבר במקומי, אני, המיק שלי לא עובד. הוא לא בדיסקו, שיבוא לדיסקו. יש אחד בלואר, אני חושב. איי, זה לא התמין לי. פרקס, רפרפס. אני אעשה את הקילר את ה... יאללה, דרופי דיגר. מה אני אשיר? טוב, לא. דרופי דיגר לא. אני צריך כולם ברוטו ב... כולם ב... מה, מה, מה? איזה סינה. פורד! תנה לי ראונד הבא. בבי הם חזקים, יקיר. הצ'יטר שלהם ב... בלי זה, בלי זה. תודה, כמובן. סע, סע, סע. יס.
מתחת חלון, טוב, אני בקר. שחקו אותה בבי. אני בפול פלש, יקר, תן לי קווה. אני אומר אליו, אחי. אכל רגע. אה, רציתי את האופ. טוב, אין אף אחד בבי, יש בה סיטי. כנס, יקר, אתה יכול להתמיד. 9 HP, סיטי. עזוב, עזוב אותו, תתמיד, תתמיד. סטלם בבי. 9 HP בסיטי. אחד בלונג. סיטי! תעשה עם פיסטול, עם פיסטול, תגיד לו עם פיסטול. וואי. פיסטול, פיסטול, פיסטול. יופי. וואי, זה קומפ ראשון שלי אחי מחודשיים, לא נגעתי בסיס. פלאפיק סיטי? הלו. מיד? יאללה, נקנה אופן, נזיין אותו עכשיו. כן. מישהו ביט, מישהו ביט. בפיט, בפיט, בפיט. תמיד הם שם. באמת. שתיים בלונג. מה לונג, לונג? רגע, נעשה להם כמה. פרצו עליי, אני מוריד להם. שתיים בלונג, בקילר. תעשה שיפט סטיין. מה זה הטרולים האלה, סטייל? אחד דיקה, דורס, דורס. אני בפול פלאש. אני שומע לך את לא יוטנל. אחד פה, סתכל איך הוא פותח את הגלד, מכילד. שיף, שיף, נו מה? מה שיף, צריך לבוא, נסקלן. אני לא יכול להסתכל בדיוק כשיצאתי בדלת, כי הוא ראה גם שחי בחלון. הוא בן שרמוטה, הם צ'יטרים בדוק. הוא משחק מגעיל, כל הצ'יטרים, איך דפיקוס אימא שלהם. הוא בשורט נראה לי. כן, הוא בשורט. אני לא משחק בכלל. אה לא, זה דה קילר מתאים, סליחה. נו למה, למה? עכשיו סתם אלף דולר על הלמט, כוס אבא. אבא, אני...
מה? מישהו רוצה... אז הוא. We will drive them from our lands. מה אתה קריא פייר הזה? מי פגע בו? I'm throwing a flashback! בטח בפיט, אמא שלהם. בומר זר. אחד במיד, הופר. סמוק! מיד, אתה מתכוון מיד או בי, לא מיד. כן, מיד או בי. אחד במיד עם... זה איזון, איך קוראים לזה? נו, למה הפלאש הזה אבל? סם אמם. מי זה הסגול? הוא פה בדיסקורד? אני מדבר יותר מדי? Some flash outside. Flashback. הוא בצד שמאל. בצד ימין, סליחה, מאחורה. דבר איתי אם אתה צריך... בוא, תעלה לפה. וואי, איך יורדתי לו נק. אני בפול פלאש. לקפוץ ירין, באימא שלך? לבומבר קפץ על תחתית? האופר סייד לבד, ברמפ. רוני, לפרוץ. רוני, איך אמרת את הדין קורא אלף? כן, אחי, תפרוץ, אני תפוס את שניהם. זמן אחי. הוא בסיימן, אתה לא רואה אותו? אתה מה, איזה... איזה סייט. חפש אאווה, מישהו מכם איבד אאווה? נפל אאווה? דברו! איזה משחק
לקילר תביא קישור לזה שלך. תכנס לתרופים שלי שם למופה לך. לא, יש קישור כזה ששמים בדיסקורד עצמו. זה זה זה. Counter terrorists win. שמונה שבע לא, יהיה סבבה פה לא. שתיים בנוק בבי, יאללה. רוצים את בי. פלאשבק! בוא ככם פור דה קילר, בוא. זה אל תלך. פלנטינג. מאיפה? כן, זה לא הדשוט, יאללה. הלו. שומע אותי? רק עכשיו אתם שומעים אותי, לא יודע, אני מבין פה יקי. מה? בסדר, שומעים אותי. כן, לא יודע, הלו. אני לוחץ על האור צמח בשביל להעביר למוחד שלי ועושים לנייף. אני חושב שנתפס לקופצה. איזה משחק זה כאילו, אתה חוזר לפה, אה? קראתי עליך. טוב, אני אנסה לפרוץ את בי עם דיגל. אני שם פלאש אחד בי. אחד בחביות. שתיים. מה אתם רציניים? כן אחי, רואים את זה? טוב, אתה מוריד את שאתי בום, בום, בום. יאללה, תקנו לי איקי. יאללה, בואו נצח את האון הזה. בואו לא... לא, אני אראה לך בעיה, כן, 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 תראה בדרך השמאל, כשאני הולך שמאלה, תראה שמאלה, יא בן שרמוטה, יא זונה. איזה חרטה באלוהים. בוא תספון, בוא תספון.
רגע. אין דרך חזרה מחצר ארבע. מה אתה אומר? מה אני אומר? איזה ספרי. אי וואלי. אחד גם באוכל, טען אל אופק שלוש שנייה. אופק. אני ואתה פורצים שורצ'רים, תן לנו בוסט לשור. ושתיים רצים בי. רוני ורוק, שניכם רצים בי, בסדר? רוג'ר. תחתנו את המקיט בבקשה, על הרוק. אני קניתי קיט. שתי פלאשים. רוני ורוני. מה עובר עליך? הוא אומר לך בי. בוא כבודו, תעלה עליי. אם זה, וואי, איך הם אכלו אותה. טוב, יקר. הייתי. אני אלך לונג. לא, אתה רואה אותי? אני רץ, אני תופס את הפטור וכל היזה. בואו אחד לבינו. הייתי. יש להם גם בוט. אני אלך לונג הפעם, יש מצב אם ירוצו לונג. טוב, יקיר. תביא את זה, NOS. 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 מה יש לו? סטייל, תביא דיגל, סטייל. תביא דיגל. מה דיגל? דיגל. יש לך נשק חזק, אתה לא צריך. אם אנחנו מנצחים אותם, איזה בושה. למה אומרת, אנחנו יכולים לשבור אותם, עכשיו יש לנו... כן, נובות. אז
רנקים שלכם, זה לא רנקים גויים, רק הראשון שלהם הוא רנקים, כולם שם רואים תחת. נכון, איזה מרד עם ארבע גילים. הוא זורק פייר ופורס, כאילו מה... מה הפייק? וואו יש לי גם בלון, אין לי מה לעשות כל כך חוץ מלהחזיק את הסייט מהביט. עושים עליך שור, תחזור, מה אתה פורץ ככה? פאק מי, אחד טופ אפ סמיד, אחד שור. מה, גם השני עכשיו צ'יטר, אני לא מבין את הקטע. נייס שוט. עוד אחד שוט. יש לך, אתה יכול לדפי, צמד לקופסה ואתה יכול לדפי. תעשה את זה. לא, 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 ש... דרוק לי הרוב. מה אתה מפגר מראש שאתה צריך לקחת? מה אתה עושה? איך איבא אם אתה גזור יעני? לא סתם דקוי. אוי, סליחה, מצטער. הורדתי לך הרבה. שומרים לי שורט? נו! תומד. 42 מינוס 42 שור. 60! איי איי איי. יש אחד בשורט. נו, לא שור, טוב, מי שבאתי שיקנה קיט. פגעתם באחד, הם שתיים הולכים לונג, הבומבר הולך לונג. איפה
שורט. שורט פורצים, שורט פורצים. Do not be afraid. Let's go. Flashback. אני פול פלאש, הוא באמת. תהיה על האמפור. איזה אנרגיה בזמן. ברצינות כאילו כולם. אם זה שורט. ג'י אפשר להגיד, לא? לא, נגמר לי הכדורים. הוא לא HP. באאוטסייד לונג, אאוטסייד לונג. 10 HP. אני שומר את שורט. אחד טופ אוף מי. לונג, לונג. אה, זה טימייט. תרים הוואפ, הוואפ, תרים הוואפ, תרים הוואפ, מאחוריך! מאחוריך! אני עכשיו נותן לו כיף! איזה שלושים ושבע, ממש אחי. בולט, מינוס 67, טופ אוף מיד. כן, כן, שם די קילר, שם די קילר, מינוס 67. נאחר, אתם מבינים בפתי את המשחק עם די קילר, אמרתם להם כן. רגע, היה בלונג, לא בלונג, איפה? שמרו 2-2. שיט, 2-1, 2-1. טוב, אתה תמות מהר.
נייס, אני בא לעזור לך, הבום נפלה טוב. טוב, עשית אייס. קאלי, קאל. קאל, אפשר ברוב? סטיין. כן. תודה. לאן ללכת? אחרי זה מסרק יופי של בלוק, יופי של בלוק מעולה, יופי של בלוק למה הייתה הקליטה הזאת? ובי זה בי? תהיה ביו זה בי תהיה בי? זה בי אתה מכניס לך פלאש יקר נו, מה זה הפלאש הזה? אתם הורגים אותי. זה הסגול, הבן אלף הזה. נו, הורדתי שתיים. בטח בסמוק או משהו. טוב. במה, במה. לא, בסמוק אולי. לא שם, לא שם. ראיתם זה אקר. פגעתי בכולם, אחי. דקילר, אפשר M4? או P90? אומייגאד. מה קנית בכל זאת? נייס, אה זה הבוט כן ידעתי שיש שם אחד אחד ורי לא מי הורדתי לו 22 יאללה אחרון שלי מישהו יכול לתת אינפו איפה יש נשק? נורמלי? אה זה הסיטי! וואו הוא בסיטי? פאק לא הורטנל, לא הורטנל, זה פרץ אותי מיקי פאטל, פאטל, מהנים ואת למה לא איקי? סגור. Fire in the hole. Deploying decoy. תראה אני שומר את A-Site, הכל טוב. ננה, מה קורה? לך מהר, לך מהר. לא, הוא אופק, מה אתה מסתכל עליו? לא יודע, מה? אינפו, תראה לפי הרגע. לא מדברים, הם לא מדברים. תעזור, אני מתקפר בכלל. Deploying flashbang. הבומב אחי במיד, אופי בסדר, אני מסתכל לשורט אחי, הכל טוב אבל אם הוא ייקח את הבומב הוא ירוץ לבי אומייגאד אין לו זמן אולי איפה הוא? איפה הבומב? הוא במיד אבל אין לו זמן אחי לבי, הוא חייב לבוא ל... צחק על זמן אופי, כבר! לא היה זמן, לא היה זמן! אמא שלו זונה! נשבע שהכוונת שלי הייתה עליו באלוהים. מה זה משנה אחי? היית מוריד את זה. בסדר, יאללה, עם אמא של המשחק הזה. לא, מעצבן שהם קוראים את התיקו, אתה נכון במזדן, עכשיו גם אין לנו כסף. איזה הוא רושם, בן זונה, אם הוא היה פה לידי הייתי מביא לו בוקס לפנים. מה זה עוזר, אחי? איזה נובה נייס. הבום נפל. לך, סטייל, לך.
אוף טיים. איזה קאבר, אחי. יש פה נשק. כפרות שרמוד בוא נראה קייס וקיבלתי שרמוד צ'ו! קיבלתי קייס חברים יו יאללה ביי חברים נתראה מחר צ'ה צ'ה